טוב. אני מתעדת, הכל. מההתחלה, שבין התחלתם. טוב, היום 27 לאוקטובר, שעה 8:55. עובדים על המדרכה. אתמול הם שמו את הפחי זבל הפוך, היה כל כך מצחיק. ואמרתי להם היום בבוקר, לא כך הבינו מה אני רוצה מהחיים שלהם. איך הם רצו שאנשים יזרקו את הזבל. בואו נראה מה יהיה היום. הם יצטרכו אותם לפנות למוקד. הלו. אני מתעדת את מה שקורה פה. אל תדאג, אף אחד לא יזהה אותך. שנה שלמה אני מול הרעש הזה, יש לי זכויות. מול הרעש והאבק והזה. כן, מה אתם חושבים? והבלגן, ואתמול פחי הזבל הייתי צריכה להזמין את המוקד כי שמתם אותם הפוך. מה חשבתם? וכל העבודה הזאת זה בגלל שאני ביקשתי, אז יש לכם עוד פרנסה.